חזרנו, ערב טוב, ואיתנו על הקו חבר הכנסת גנאים. ערב טוב. שלום, ערב טוב, ערב טוב לך ולכל ערב טוב. ערב טוב, יושב ראש סיעת הרשימה המשותפת וחבר בשדולה למלחמה בתאונות דרכים וחופש העיתונות. דברים חשובים. אנחנו פשוט קצת, יש לנו בעוד כמה מבוינים, רק לפי לשאול כמה שאלות קצרות. מדוע כניסה שלי למתחם חרם השריף, או הר הבית, כמו שאנחנו קוראים לו, כיהודי אתאיסט, זה התרסה בעיני האסלאם? מעניין אותי לדעת שזה הדבר הכי חשוב שמעניין לדעת. משום שכל התנועה הציונית כאשר הקימה מדינת ישראל, היא השפיטה את זה על מה שמכונה הזכות ההיסטורית של היהודים על האדמה הזו. וחלק מהזכות ההיסטורית זה העניין של מסגד אל-אקצא, שהם מפנים, אתם היהודים מפנים הר הבית. לכן נהפכה כניסת יהודים למתחם מסגד אל-אקצא לאיום, במיוחד כאשר נכבש בשנת 67, משום ששם הוא שטח כבוש. אז המקום הזה נהפך לחלק מהוויכוח ההיסטורי על הזכות על האדמה הזו. ולכן כניסתו של כל יהודי, אפילו אתאיסט למסגד אל-אקצא, נסיכה בעיני הערבים והמוסלמים והפלסטינים לאיום. האיום יותר לא מצד את האתאיסטים, שלא מאמינים בשום דבר, או לא מאמינים בכוח עליון או באלוהים. האיום הגדול הוא מהציונים הדתיים שאומרים ששם היה בית המקדש, וחלק מהם מכריזים שצריך לבנות שם בית מקדש על חורבותיו של מסגד אל-אקצא. תראה, בית מקדש לא יבנו מחר, אל תדאג, אני יכול להבטיח לך את זה, וזה גם על פי האמונה היהודית, דיברנו על זה קודם. על פי האמונה היהודית, אנחנו לא אמורים לבנות על בית המקדש, אני כבר מרגיע אותך. לא בדיוק, תלוי בזרמת השיח. נכון, זה נכון, אבל בכל מקרה, זה שהיה שם בית מקדש זה מוכח היסטורית, זה פה, אין פה ויכוח, אבל... יש ויכוח. לא. אולי היה בית מקדש באיזשהו מקום, אבל לא במקום הזה. מרגנאים... לא במקומו של מסגד אל-אקצא. מרגנאים, ערב טוב. ערב טוב. אתה יכול להעריך אבל תשוקה שנובעת ממקורות רוחניים דתיים, כי אם יש משהו שהרי אפשר... להעריך את המוסלמים בגינו, זה התשוקה הדתית. אתה יכול להעריך את התשוקה הדתית שנובעת מתוך היהדות, הכמיהה הזאת לבית המקדש? תראה, לצערי, בצל הוויכוח והסכסוך הפוליטי הקיים, שעדיין לא בא לסיומו, אין להפריד בין עניין של תשוקה או... מין רגש רוחני כזה לאיזשהו מקום לבין מה שקורה בשטח. לכן את התשוקה הזו מנשה התנועה הציונית דרך שהשתלטה על כל הארץ ועל כל המקומות. לכן אל תצפה ממני להבין משהו או לתת לגיטימיות למשהו שלצערי הרב נהפך לכלי כדי לכבוש מקומות שהם שייכים לי, ערבים פלסטינים. רגע, זה, המתחם הזה זה אתר דתי או אתר לאומי, כן? או ששניהם ביחד? כן, שניהם ביחד. הוא דתי משום שהוא הקדוש למוסלמים. זה נכון, אני איתך פה בסיפור. כן, אל-חרמיין שריפיין, כן, אל-חרמיין גם, כן, אל-מסג'דיין. אבל מבחינה לאומית ומבחינת כערבים פלסטינים זה שטח כבוש. לא, אני אומר, אני שואל שאלה, איזה היסטוריה לאומית פלסטינית יש למקום למעט אולי הרצח של המלך עבדאללה ב-1951? זאת אומרת, מעבר לזה אני לא רואה איזשהו... האוריינט האוס למשל, יש לו יותר היסטוריה פלסטינית. לא, ההיסטוריה, כאשר מדברים על הפן ההיסטורי, לא לוקחים את הדברים האלה. אני חושב שכאשר אתה מדבר על ה... היסטוריה של היהודים בירושלים, אתה לא לוקח חלק מסוים. זה אחד. שניים, היסטורית, האזור הזה משך על 1400 שנה, עכשיו אני מדבר מאז שנכנסו המוסלמים במאה השביעית, עד התקופה הטורקית, הוא בשליטה אסלאמית.
הם החליפות הערביות השונות, אם זה הראשידים של האומיים, העבאסים, הממלוכים, האיובים, הפאטמים וכו' וכו'. ואחר כך... הממלוכים לא היו ערבים, בידיעה. או העותמנים, וכל אלה נדמה לי עם ממלכות וממשלתים שהייתה הריבונות על הארץ ועל המקום הזה בידי ערבים ובידי מוסלמים. קודם כל, העותמנים והממלוכים לא היו ערבים. לכן אני לא מפריד, אתה מנסה להפריד. העיראקי הוא גם ערבי, והסורי הוא גם ערבי, והפלסטיני הוא גם ערבי. אין להפריד בין ההיסטוריה הערבית האסלאמית לבין ההיסטוריה הפלסטינית, משום שמדברים על ההיסטוריה של האדמה ושל הארץ. מר גנאים, אני רוצה לשאול אותך משהו שמסקרן אותי ברמה האישית בנוגע לזהות הערבית. עד כמה קשורה הזהות הערבית עם הזהות של ישמעאל מהמקורות של התורה, ישמעאל? עד כמה זה... ישמעאל הוא... כן, זו השאלה? כן. כן, ישמעאל הוא לא אבי הערבי. ישמעאל הוא הסתערב. הכוונה הוא נפח לערבי כאשר אבינו אברהם, אברהים, שם אותו בזזירה לערבייה. והוא התחתן מהשבט ג'ורהום, שהוא שבט ערבי, והוא הסתערב שם. אבל הערבים, במיוחד בתימן, היו לפני הנביא ישמעאל עליו השלום, ישמעאל. אבל ישמעאל, אתה יודע, הוא נחשף גם לאביהם של הערבים, למרות שהערבים היו לפניו. אבל ישמעאל, אתה יודע, זה מתקשר לאסלאם בשני דברים, משום שישמעאל הוא בנו של אברהים. נכון, באסלאם, אנחנו כמוסלמים מאמינים שהמוסלמי הראשון זה הנביא אברהים עליו השלום, במובן כזה שהאסלאם הוא דת מונותאיסטית, שייחוד האל, מי שייחד האל הראשון זה אברהים, אברהם. נכון. לסיכומו של עניין, אני רוצה, האם הפלסטינים יכולים, מתישהו, כאשר יהיה שלום, שיהיה 50 שנה של שלום, להכיר בהיסטוריה יהודית נוצרית, כי יש גם יהודית גם נוצרית במתחם הזה, להיסטוריה דרך אגב שהוקרה ללא כל בעיה על ידי המופתי של ירושלים, חאג' אמין אל-חוסייני, הוא הודה בזה אבל, ש... אבל למה במתחם הזה? למשל, הנוצרים יש להם את נקיית הקבר, למשל. אמרתי היסטוריה. אבל... ישו הרצה שם, ישו מרצה שם. אני חייב לומר משהו מרגנאים. לא יודע על היסטוריה. מר גנאים, אני חייב מוכרח, אני חייב לומר מה שאני מרגיש שלעיתים... אני מרגיש שלעיתים התשובות שלך הן לוקות במשהו שאתה קודם ציינת לגבי הציונות, שאתה עושה לעיתים שימוש פוליטי במגננה על מנת להדוף משהו שהוא... אני מדבר על מציאות. לא, תראה... אני מדבר... אתה, אני אביא לך דוגמה. לגבי המוסלמים, דוד ושלמה ומשה, אפילו משה הוא הנביא היותר מוזכר בקוראן, כל נביא אחר. נכון. הנביאים האלה בשבילנו הם נביאים שאנחנו מכבדים אותם, ושאנחנו מאמינים בהם ומאמינים בספרי הקודש שהביאו. נכון. אבל הפרובלמה נפחה כאשר התנועה הציונית הפכו אותם לאבני דרך בבניית הבית הלאומי יהודי על חשבון הערבים והפלסטינים. לכן אני לא מפריד. אני בן אדם שמכבד את האמונות של כולם. זה ברור. אני מכבד אמונתם של היהודים ושל הנוצרים וכל הדברים האלה. אבל בוא נהיה ריאליסטים קצת, בוא לא נתמם. אין לדבר על אמונה דתית במנותק מכל הוויכוח הפוליטי שנוצר בו וכל הסכסוך שנוצר בו. כן, כן. תראה, אני בדעה שלמעשה ללא פתרון של הקונפליקט היהודי-מוסלמי, אנחנו לא יכולים לדבר על שום מחשבה על פתרון או לטריטוריאלי כזה או אחר, אלא הכל דיבורי סרק. קודם כל הדבר שצריך לפתור זה כיצד ישמעאל ויעקב מתחברים כאחים לסיפור העולמי לפני שבאים לפתור פה איזה שהם סוגיות לבנוניות, ירדניות, טריטוריאליות, פלסטיניות וכולי. זה קור הסכסוך? נכון, לצערי האבק של הסכסוך והחום שלו מכסים על הרבה דברים, וזו הבעיה. כן. אני מוכרח לשאול
אני לא מוכרח, אבל הייתי רוצה לשאול אותך שאלה אישית, אני מקווה שזה בסדר, אתה לא מוכרח לענות. אני מאוד סקרן לגבי התפילה המוסלמית, ואני, סליחה שאני מסיט פה את הדיון לתחום אחר לחלוטין. התפילה המוסלמית היא מאוד תובענית מבחינת הגוף. זאת אומרת, צריך לקחת את עצמך וממש להשתתח ולומר אללה וואקבר ולקום. אתה יודע, היהודים אולי ביום כיפור עושים את הניסוי הזה של פעם, פעמיים, וחלק מתעייפים באמצע. זה קשה, זה קשה. איך זה משליך עליך כשאתה קם מתפילה? אתה יודע, לבן אדם מאמין, זה לא, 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 לא כל כך, הוא לא יסבול. לא, חלילה, אני בטוח שאני לא מדבר על אם זה עושה בעיות בפרקים פיזיולוגית. מה ברוחני? את השאלה, והיא שאלה לגיטימית מאוד. תראה, כל בן אדם, הרי אלוהים נמצא בכל מקום, ואפילו מבלי לעשות שום תנועה הוא שומע, וכל תפילותיך יכולים להגיע אליו בלי לעשות שום תנועה. אבל הכוונה מהתפילה המוסלמית זה העניין של לעשות ריכוז בין הגוף לבין העולם הרוח ביחד. ואת ההשתכבות הזו, במיוחד את הראש למטה על האדמה, זה שיא הכניעה לאלוהים, ושיא הקשר של האדם עם אלוהים, שהוא קשר הכניעה, אסתסלם. מזה בא האסלם, שאתה נכנע כולך לאלוהים. אם אתה רוצה שעולם הרוח שלך יהיה משוחרר מכבלי החומר והעולם הזה, אתה צריך לעשות את זה. כן. זה פחות יותר או יותר את ההיגיון של התפילה. כן, זה גם מה שבאמת גם מצליח לחבר בין כל העולם המוסלמי בבזורותיו, המכנה המשותף המוסלמי הוא הרבה יותר חזק מהמכנה המשותף הטריטוריאלי, אם בכלל קיים. זאת אומרת, מוסלמי באינדונזיה קשור בנפשו וברוחו למוסלמי בישראל, שהוא בכלל בשתי טריטוריות שונות לחלוטין, עם תרבות שונה לחלוטין, אבל הם קשורים בנפש כאילו אחת היא. גם. זה העיקרון של האחדות של האסלאם, אבל מבחינה דתית ורוחנית, כן, כן, זה היופי בבריאה של ישמעאל. כן, בהחלט. אני רוצה, לסיום אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה, האם מחר יהיה שלום, ואני כולם מקווים שיהיה שלום, האם אני ואתה נוכל לעלות להר הבית, לא להתפלל, בסדר? ואני אכיר בהיסטוריה המוסלמית של הר הבית עם המסע הרוחני של מוחמד, אתה תכיר בהיסטוריה היהודית ובהיסטוריה הנוצרית של המקום, כי היה היסטוריה יהודית, דבר שהוכר דרך אגב על ידי המופתי של ירושלים בזמנו, חאג' אמין אל-חוסייני. מתי הוכר? אני לא יודע, אני יודע. זאת הפעם השנייה, אתה אומר... נכון, כי הוא כתב על חוברת, a brief guide to אל-חם אל-שריף, הוא כתב a brief guide בשנת 1921, והוא אומר שזה המקום, מקום מקדש שלמה. אני לא יודע, על הכל חל, בכל זאת. נשלח לך את המקור, רשמתי. בוא נקווה שיהיה שלום, ונכבד אחד. בעזרת השם. אלי סלמק, תודה רבה לך. תודה רבה, מגנים. תודה רבה. שמע, הם תמיד מתחמקים מהשאלה הזאת. הם מתחמקים מהשאלה שבעצם למה אני לא יכול להתפלל. אז אני פעם שעברה לפני... חודש, אותה שאלה בדיוק, הוא אמר, יש לי בעיה שיהודים באים כדי להטריס. היום הוא אומר לי, לא, זה בגלל שאתה, אמרתי לו, אני אתאיסט? הוא אומר, לא, זה בגלל שאתה ציוני. זאת אומרת, אני לא יודע, הוא בדק אם אני ציוני, אני לא אמרתי לו שאני ציוני. תראה, יש משהו בתפיסה של המוסלמי הדתי, אוקיי? שאומרת, לא יכול להגיע לארץ ישראל, נקרא לזה... פרוטוטייפ ציוני, לא מאמין, ולנפנף אותי מהמדינה, כשהוא בכלל לא קשור בעולם הרוח לאלוקות. זאת אומרת, אם הייתה היהדות מגיעה לארץ לפני שהגיעה אליה הציונות, יכול להיות שמפת היחסים עם האסלאם הייתה אחרת. היא לא שלטה בכיפה, אנחנו הרי עד היום חיים בעולם שהוא במדינה שהיא... יש בה מאמינים ויש בה לא מאמינים, והטון שלה לפחות בחלקים גדולים
היא די חילונית, אז בא אותו מאמין, שזה מה שנקרא... מי אתה היה אוכל חזרים מי אתה היה לא תיכנס... מאמין שבכלל תיכנס בתקופה. ותגיד לי... זה הבעיה מצד אחד. מצד שני, אז מגיע פתאום היהדות הציונות דתית, והיא מאוד מיליטנטית, והיא אומרת לאותו מוסלמי ישמעאל, תשמע, אתה בכלל לא חלק פה מהסיפור, זה בעייתי. זה בעייתי. עד שהוא לא יתקל, עד שהוא לא ייפגש, לא ייתקל, ייפגש ביהדות שיכולה להכיל גם את ישמעאל בתוך הסיפור התורני, הוא לא יתרצה. אם אתה שואל אותי, אני מוכן שער הבית, דרך אגב שלמה אמר את זה, ישעיהו אמר את זה, ישו אמר את זה, ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים, שכולם יתפללו, גם נוצרים שהמקום הזה קדוש להם, גם יהודים שהמקום הזה קדוש להם, וגם מוסלמים שזה המקום הזה קדוש להם. דרך אגב, יהודים לא יכולים להתפלל בהר הבית שהוא המקום הכי קדוש להם, לא יכולים להתפלל בחברון כמעט, שהוא המקום השני הכי קדוש להם. אנחנו מודעים מוגבלים, ואנחנו, בגלל שאנחנו חוגה חילונים מקבלים את זה. דרך אגב, שמתי לב שאומרים, עד שהיה ציונות, היה, היהודים והערבים הסתדרו. כל עד היהודים היו אהל דימה, זאת אומרת, בדרגה נחותה, אז הכל היה בסדר. ברגע שהיהודי אמר, אני רוצה תקומה, אני רוצה מדינה משלי, כמו שהפלסטינים אומרים היום, אז הכל היה בסדר. ברגע שהוא רצה מדינה, אז אוקיי, אתה אשם במה שאנחנו בסכסוך. זה נרטיב שאני לא כך אוהב אותו. אני גם לא משתמש במילה נרטיב, יצא לי. כן. אני יודע שהעולם ממתין ליהדות לעבור עוד תקופת בגרות, מקווה שכמה שיותר קצרה, שהיא תוכל באמת לחלוש, לא במימד הדתי ההלכתי כיור לפה כיור לשם, אלא במימד הרוחני של מימוש חזון הנביאים בארץ. אני חושב שהעולם ממתין לזה, אבל הוא צריך בשביל זה את אחדות ישראל. התחלתי לקרוא עכשיו ספר בלכות 67, ספר עכשיו יצא חדש, והוא אומר, אוקיי, עברו 50 שנה, בואו נחשב מסלול מחדש. ובעצם אני באמצע, אז אני לא יכול לנתח יותר מדי, אבל בואו נראה איפה הגענו. אז הוא מדבר למשל על על הימין, שבהתחלה הוא היה ליברלי, הוא לא היה קשור לציונות. דיברנו על זה, חבר הכנסת שפיר היה נגד כיבוש העיר העתיקה. זאת אומרת, זה לא היה, הציונות לא דווקא באה, הציונות דתית, דתית באה אחרי מלחמת ששת הימים. לדוגמה, המערך, הוא בהתחלה היה מערך סוציאליסטי, הוא לא דגל בשלום. השלום בא רק אחרי, בשנות ה-70. ובשנות, אחרי שנות 2000, ולא מדברים כבר על שלום, מדברים על זכויות הפלסטינים. זאת אומרת, איכשהו אנחנו עוברים פה מהפכים במדינה, השמאל הוא כבר לא אותו שמאל, שמאל כלכלי כבר לא קיים לצערי, אין שמאל, אין גם, לצערי גם אין אופוזיציה במדינה שלנו, והימין גם כן הוא הולך פתאום לכיוון, המשיחי הוא כבר לא משיחי, מאז ההתנתקות הוא כבר לא משיחי, הוא יותר בעניין ביטחוניסטי. יש פה איזה מעברים שאנחנו עוברים, ואחרי 50 שנה אולי כדאי לעצור, אולי טראמפ יביא לחשיבה הזאת, חישוב מסלול מחדש, ונראה מה יהיה. אני מקווה שכבר כאילו איזשהו פתרון, צריך למצוא משהו פתרון אלטרנטיבי, כי חוזרים על אותו ניסיון כל הזמן, זה לא עובד. נשמעת את יוסי אלקה?